ערב טוב לכם, ברוכים הבאים. אנחנו מתכנסים כאן הערב מכל קצווי הארץ, להתייחד עם זכרו של אדם יקר ואהוב, אדם שהערכנו מאוד, אליהו סלע רעננה. אדם לפני הכל. אדם שזכינו לראות אותו שוב ושוב בהדרכות, בשטח, בסן סימון, בקריית ענבים, בהר ציון, מדבר תמיד בגובה העיניים, בפשטות. שסיפר בנחת את שהתרחש ולא הסתיר דבר. נאמן לדרך כל חייו. העובדה שהיה מפקד בחזית החשובה ביותר במלחמה, ברגעים של הכרעה על גורלה של ירושלים ושל המדינה, לא הביאה אותו מעולם לגאווה ולא להתנשאות. אנחנו, בבית ספר שדה כפר עציון, רואים את רעננה כמופת חינוכי, לא רק באופן שבו לחם, ולא רק באופן שבו פיקד על הקרבות, אלא גם באופן שבו חי כל חייו, ובאופן בו בחר להעביר את מורשת הפלמ"ח. אנחנו מודים לכ-200 המשתתפים בערב, ולדוברים שיישאו דברים, נדב פרנקל, האלוף במיל עמוס חורב, שירי ארליך, מנהלת בית הפלמ"ח, ותעל במילואים אסף סלע, בנו של רעננה, שהיה שותף מלא לצידנו בתוכנית הערב, בתכנון ובהפקה. תודה נוספת לעמיחי ליפשיץ, האיש שמאחורי הקלעים שמסייע לנו בכך שהכנסים של בית ספר שדה, גם בזום, גם בתקופה הזו של הקורונה, ימשיכו ואפילו יצליחו יותר, ואנחנו שמחים לראות שמגיעים כל כך הרבה אנשים, להשתתף איתנו בכנסים, בפעילויות, בהרצאות. אני מודה לכם על ההצטרפות אלינו, ואני בטוח שיהיה ערב מרתק לכבודו של אדם שאנחנו מתגעגעים אליו, רעננה אליהו סלע. עמיחי, בבקשה. תודה רבה לעמיחי. אנחנו נעבור עכשיו להרצאה של נדב, סקירה כללית על קרבות הדרך וירושלים. במלחמת השחרור, אני מזכיר שרק נדב יכול לדבר ולפתוח מצלמה, שאלות בצ'אט, ונדב יענה בסוף ההרצאה בצורה מרוכזת. תוך דקה נדב יתחיל לדבר. עכשיו פתח לי את האופציה הזו. אוקיי, עכשיו עולה. רואים את המצגת? כן, יפה. בסדר גמור, חברים. ערב טוב לכולם, תודה רבה לכל מי שבא והשתתף ערב לכבודו של רעננה. אני זוכר שהוא הגיע מרחוק, מרחוק מאוד, מהצפון, להגיע לכנס שקיימנו לפני כ-5 שנים על מבצע 4 במלחמת העצמאות, ו... ההרצאה שלו, ההשתתפות שלו, האחדות שלו הייתה, היו מאוד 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 מרשימים. וככל שאני נכנס ללימוד ולמחקר מלחמת העצמאות, אני מתרשם מפועלו הענף והחשוב מאוד בתור קצין בגדוד הרביעי, ומאוחר יותר קצין המבצעים של חטיבת הראל. אנחנו נזכיר גם את פועלו, לא פעם ולא פעמיים, במשך ההרצאה. וההרצאה שאני אתן כאן לכבודו, כמובן, היא הרצאת סקירה על מלחמת העצמאות בחזית ירושלים, וככזו, כמובן שאנחנו לא נוכל לגעת בכל דבר או בכל פרט, ההרצאה מטרתה ליצור איזשהו בסיס רחב לדיונים שיגיעו מאוחר יותר, כמובן שאתם מוזמנים להעלות שאלות כאן בצ'אט שנמצא לפניי, ומדי פעם בכמה דקות אנסה לתת תשובות כמובן למה שאני אדע. אז אנחנו נתחיל, בסדר, אני מקווה ששומעים אותי טוב, שהכל בסדר, ואנחנו נתחיל להתייחס לאותה מלחמה. מה שאני אעשה כאן, אני אנסה לדבר על מלחמת העצמאות בחזית ירושלים, אבל לקשור את זה לסיפור הכללי של מלחמת העצמאות, לא רק לחזית שלנו, לעשות הקשרים לסיפור הרחב יותר. אז חברים, מלחמת העצמאות היא מלחמה ארוכה,
מתי מתחילה זו שאלה, מתי מסתיימת זו גם שאלה, אבל אנחנו יכולים להגיד שהיא מתחילה מתישהו בדצמבר בשנת 1947, כמה ימים לאחר החלטת החלוקה, החלטת החלוקה המפורסמת של האום, החלטה 181, שאנחנו נתייחס עוד מעט למשמעויות הגיאוגרפיות, השאלה כמובן מאוד מאוד משפיעה על חזית ירושלים, על החזית שלנו, והיא מסתיימת איפשהו בשנת 1949 עם חתימת הסכמי שביתת הנשק, ההסכם האחרון הוא בין ישראל לבין סוריה לענייננו, לעניין חזית ירושלים, ההסכם המשמעותי והחשוב הוא כמובן באפריל 1949, הסכמים שנחתמים ברודוס. אנחנו נראה שמצב המלחמה בחזיתות השונות מסתיים לפני כן. בחזית שלנו מסתיים כנראה כבר פחות או יותר בסוף שנת 1940, זאת אומרת המלחמה בחזית ירושלים היא לא כל כך ארוכה, כמו שמוצג כאן. כמובן, מלחמה מכוננת, כמות גדולה מאוד של הרוגים, אתם יכולים לראות כאן, מתוך 5,700, 5,800 הרוגים, אנחנו מדברים על 1,583 הרוגים בחזית ירושלים, מתוך כ-13,000 חיילים, כמובן שהשאלה היא איפה אנחנו מתחמים את החזית, כרונולוגית וגם גיאוגרפית, אבל כמות גדולה יחסית, פחות או יותר כל לוחם שמיני שנלחם כאן נהרג, ואנחנו מדברים על גם פחות או יותר 2,000 פצועים, חזית מדממת, חזית מאוד מאוד קשה, ומחקר מלחמת העצמאות הוא פורץ לא מעט פעמים את כותלי האקדמיה ומגיע אל הציבור הרחב. ומדוע? כיוון שמלחמת העצמאות היא משמעותית עד היום, היא משמעותית, היא חשובה, שאלות כמו פליטים, כמו קביעת גבולות מדינת ישראל, כמו האם היה אפשר לעשות כך ולא לעשות אחרת, כמו בסיפורים שאנחנו ניגע בהם, למשל סיפור הרוב היהודי שהוא סיפור מדמם, משמעותי, וגלי ההיסטוריוגרפיים כמובן משתנים, מהיסטוריה מסורתית, היסטוריונים שהלכו עם ההגנה ועם צהל, עד הגל שהחל בסוף שנות ה-80, של היסטוריונים חדשים, של היסטוריונים שטענו שהכתיבה עד כה לא הייתה נכונה, ולא הייתה, או הייתה מוטה לצד הישראלי, ועד היסטוריונים שקמים היום וטוענים שאין אמת אחת, ואי אפשר להציג את האמת ההיסטורית. פחות דוגל ואוהב גישה זו, אבל יש לנו גם היסטוריונים כאלה שנכנסים לתוך הקלחת הכל כך חשובה וכל כך משמעותית עד היום של מלחמת העצמאות, רק אם נזכיר ונגיד במילה, שלעיתים יש לנו מחקרים שמגיעים עד כותלי בית המשפט, כמו למשל עבודת מחקר שעשה אדם בשם טדי קאץ, כנגד אנשי אותן שבכפר טנטורה שנמצא בצפון מישור חוף נערך טבח על ידי אנשי חטיבת אלכסנדרוני, והסיפור הזה מגיע עד לבית המשפט, לא ניכנס לתוך הסיפור הזה, רק ללמדנו כמה ענייני מלחמת העצמאות הם עדיין קריטיים, חשובים לציבור הישראלי בכללותו. בואו נתחיל ונראה מה קורה במלחמת העצמאות באופן כללי בארץ ישראל. אז מאיר פעיל, ההיסטוריונים החשובים של הפלמ"ח, של המלחמה, ודאי בגל הראשון, נחלק את מלחמת העצמאות, וזוהי חלוקה מפורסמת לארבעה שלבים. הוא שם את סימן ה-W, את אות ה-W, כמובן שה-W הוא הסתכלות מהצד הישראלי של הסיפור. אם היינו מסתכלים מהצד הערבי, היינו עושים משהו כמו האות M. אז יש לנו ארבעה שלבים, זוהי החלוקה המפורטת יותר, החלוקה הגסה יותר הם שני שלבים. שלב אחד מראשית המלחמה, אנחנו ננסה בהמשך לתחום אותו, ועד היציאה של הבריטים מארץ ישראל, והקמת מדינת ישראל ופלישת כוחות המשלוח של צבאות ערב, שלושה תהליכים שפחות או יותר מתרחשים בו זמנית, בהפרשים של כמה שעות, אז אלו הם, זוהי החלוקה הגסה, ובתוך אותה חלוקה הגסה יש כל חלק, אנחנו מחלקים לשני חלקים, לשני שלבים. השלב הראשון שבו הכוחות הערביים הבלתי לגליים, כוחות מיליציונים כאלו ואחרים, באזור שלנו, באזור ירושלים, אנחנו עוד מעט ניפגש עם הכוח החשוב ביותר, ג'יהאד אל-מוקדס, שמפקד עליו עבד אל-קאדר אל-חוסייני, וכוחות נוספים שנמצאים פה באזור, כוחות שמורכבים ברובם, לא כולם, מערביי ארץ ישראל. מגיעים איתם עוד כוחות נוספים מבחוץ. בשלב הזה, מדצמבר 47 ועד לאמצע, סוף מרץ 48, אותם כוחות נמצאים במתקפה, וכוחות ההגנה ברוב החזיתות, ודאי בחזית שלנו, נמצאים בנסיגה. בשלב הבא, שהוא עורך חודש וחצי, מראשית אפריל ועד לאמצע מאי, כוחות ההגנה יוצאים באיזושהי תוכנית אב שנקראת תוכנית ד', הרבה מאוד מבצעים התקפיים, כיבוש של כפרים, עבודה במסגרות גדולות, אנחנו נראה את זה כאשר נצלול למה שקורה פה בחזית ירושלים, ו-
וזהו חודש וחצי מנקודת מבטו של היישוב העברי, מאוד מאוד מוצלח. כמובן לא הכל, אפשר לציין באותו חודש וחצי את נפילת יישובי גוש עציון, את הטבח שנערך בכפר עציון, אבל סך הכל חודש וחצי מוצלחים. השלב השלישי זהו השלב המדמם ביותר במלחמת העצמאות, ואולי אפשר להגיד החודש העקוב מדם בכל תולדות מדינת ישראל, בכל תולדות מדינת ישראל, אולי החודש שבו הגורל של מדינת ישראל היה תלוי על בלימה, פלישה של חילות המשלוח של צבאות ערב, ומדינת ישראל או צהל באותו חודש ההגנה הופכת לצהל, מצליח איכשהו במרבית החזיתות לבלום את הפלישה, זה היסד. השלב האחרון, שהוא שלב מאוד מאוד ארוך, אנחנו נראה שבחזית ירושלים הוא מעט יותר קצר, הצהל בשלב הזה נוטל את הובלה ומתחיל לצאת במבצעים התקפיים יחסית גדולים. אז זהו המצב בארץ בכללותה. בואו נעזר רגע במפת החלוקה, כי אנחנו עוד מעט נתחיל לדבר על מה שקורה פה במחוז ירושלים. כמו שאמרו רבים וטובים, זוהי אמרה שיש רבים שמנסים לתפוס עליה קרדיט, במקום שבו תעבור המחרשה, שם יעבור קו גבולן. אז אנחנו יכולים לראות יפה מאוד איך אזור ההתיישבות הישראלית, אזורי ההתיישבות הישראלים, מה שנקרא עין ההתיישבותית, אזורי ההתיישבות בעמקי הצפון, בעמק ישראל ובמישור החוף, הופכים להיות אזורים שלפי החלטה 181 של האום אמורים להיות בשטח המדינה הישראלית. ולעומת זאת, המרכז הערי של ארץ ישראל, הגליל המערבי, הרי יהודה ושומרון, שפלת יהודה, אפילו עד לבאר שבע, כל האזורים האלה נכללים בתוך המדינה הערבית, ומדוע? כיוון שההתיישבות היהודית בהן הייתה דלילה באופן יחסי. יוצא דופן בסיפור הזה, זוהי העיר ירושלים, שהחל מסוף התקופה העותמנית, ובטח ובטח שבתוך ימי המנדט הופכת להיות עיר יהודית ברובה, עיר גדולה, עיר חשובה. ערב מלחמת העצמאות אנחנו מדברים על 102 אלף יהודים בתוך ירושלים. הבעיה של ירושלים כמובן, זה שהיא מוקפת בהתיישבות ערבית מאוד מאוד גדולה, וכמובן בשטח שמיועד על פי החלטת החלוקה, למדינה הערבית. והנה לנו האתגרים של מחוז ירושלים, אתגרים או של חזית ירושלים, אתגרים ייחודיים ביותר, גם ביחס לכל קרבות מלחמת העצמאות. אז קודם כל, ירושלים, באזור שסמוך לה, בעצם ירושלים והעיר בית לחם, אמורים להיות שטח בינלאומי. מה זה אומר? מה היו הביטויים של כזה דבר? אף אחד לא יכול להגיד כי אין לכך תקדים היסטורי. וכמובן שמפקדי המחוז, מפקדי ההגנה בארץ כולה צריכים להידרש לעניין הזה. הדבר השני ואולי החשוב ביותר, כמעט ואין לנו פריפריה יהודית, כמעט ואין לנו יישובים יהודיים מסביב לירושלים, יש מעט יישובים. בדרום גוש עציון, במזרח יש לנו את בית הערבה ומפעל האשלג, בצפון יש לנו את אתרות ונווה יעקב, יש לנו מספר יישובים על הדרך מירושלים לתל אביב, יש לנו את מעלה החמישה, קריית ענבים, נווה אילן, נחלת יצחק, יש לנו בדרום הערב את היישוב הדי מבודד, המושבה, מושבת העלייה הראשונה הרטוב. סך הכל כמעט ואין לנו התיישבויות יהודיות במרחב הכפרי שמסביב לירושלים, נוכל לראות את המספרים. אז הנה בירושלים גופה יש לנו רוב יהודי, אבל בפריפריה של ירושלים מרובה שכולל את העיר יריחו, רמאלה ולטרון וחברון, ארבעה ערים שמסביב לירושלים, בתוך המרובע הזה אנחנו מדברים על רוב ערבי מאוד מאוד מסיבי, 100,000 תושבים באותה פריפריה, והאוכלוסייה היהודית דלה מאוד, רק 2,500 תושבים. אז זוהי אולי הבעיה המשמעותית ביותר של המחוז, הצירים ירושלים כמובן עוברים באותם אזורים, הציר החשוב המשמעותי ביותר הוא הציר מירושלים מערב, הכביש מספר אחת של היום, הדרך לשפלה, הדרך באזור ההתיישבות היהודי הנרחב ביותר בארץ ישראל, אזור גוש דן של היום, זוהי בעיה מרכזית וחשובה. כמובן שיש לנו גם בעיות לגבי פוטנציאל הגיוס, יישוב ישן שנמצא בירושלים, אשכנזי, ספרדי, פקידות רבה, פחות אוכלוסייה יצרנית, פחות אוכלוסייה חקלאית, ומכאן כמובן שגם פוטנציאל הגיוס של ההגנה, של שאר המחתרות הוא יחסית יותר נמוך. הרבה מאוד מאנשי ההגנה בירושלים הם אנשי האוניברסיטה העברית שפועלת בעיר, זאת אומרת אנשים שמגיעים לכאן מבחוץ. יש לנו עוד אתגרים נוספים כמו נוכחות בריטית, עד כמובן נסיגה בריטית באמצע המאי שהיא משמעותית, ההגנה לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, כמובן שזה גם יפריע לצד הערבי. ובעיה נוספת שתצוץ ותעלה, אמנם אין לנו פריפריה מרובה או יישובים יהודיים בפריפריה, אבל אותם יישובים כמובן זקוקים ליחס ולשיירות, להרבה מאוד תשומת לב שאין תמיד למפקדת המחוז,
לתת לאותם אישורים. בואו נראה את הכוחות בגזרה. קשה מאוד לחמת את הכוחות ולהגיד כמה לוחמים יהודים היו, כמה לוחמים ערבים היו, כי גם המחוז הוא דינמי, וגם קשה מאוד להגדיר מהם כוחות לוחמים. מי שרוצה, אפשר לראות ספרון בהוצאת האוניברסיטה העברית ויד בן צבי, שניסה לגבש את סדרי ויחסי הכוחות במלחמת העצמאות, סוגיה מאוד מאוד סבוכה שלא נוכל לצלול אליה, אבל כן נוכל להציג את יחסי הכוחות. אז הכוחות היהודיים, יש לנו את חטיבת הראל פלמח, חטיבה שמתגבשת תוך כדי הקרבות, באפריל 1948, אבל כבר קודם לכן, הגדודים שלה פועלים פה באזור, הגדוד הרביעי, גדוד הפורצים, הגדוד החמישי, גדוד שער הגיא, הגדוד השישי, יחסית בסיומה של המלחמה מוקם גדוד נוסף, הגדוד המשוריין, הגדוד העשירי. יחד עם אותה חטיבת פלמח, פועלת פה גם חטיבה של החיש, כוח לוחם, מהכוחות הטובים יותר של ההגנה, חטיבת המחוז, חטיבת ירושלים, שמשנה את שמה לחטיבת ציוני, עם גדודים מוכשרים קרבית באופן יחסי, גדוד מוריה שהוא הגדוד הטוב והמוכשר של החטיבה, גדוד בית חורון שקם באמצע המלחמה, גדוד מחמס שבעיקר נמצא ביישובים הפריפריאליים, ובנוסף תוך כדי המלחמה כמה מתוך כוחות החים, כוחות שהם של אנשים קצת מבוגרים יותר מאשר אנשי החיש, חטיבה שנקראת חטיבת המחוז, חטיבה 16, שהיא תיועד בניגוד לחטיבת עציוני וחטיבת הראל לתפקידים שהם יותר הגנתיים, פחות התקפים. מעבר לאותם שלוש חטיבות, חטיבת הראל, פלמח, חטיבת חיש עציוני וחטיבת המחוז שהיא חטיבת חים, חיל משמר, אנשים מבוגרים יותר, יש לנו גם כוחות של האצל והלכי, שכמובן הם עושים פה הרבה בתקופה הבריטית, אבל במלחמה האפשרות שלהם להשפיע בתור יחידות קטנות היא נמוכה יותר. בקרבות מסוימים, בין השאר בקרבות על הטרון, או בעיקר בקרבות על הטרון, ההגנה ומאוחר יותר צה"ל יטיל לכאן חטיבות נוספות, כמו חטיבת גבעתי, גדוד מחטיבת אלכסנדרוני, גדוד מחטיבת פלמח יפתח, ואנחנו נראה את הדברים האלה כאשר נתקדם. גם הכוחות הערביים כאן הם כוחות מגוונים באופן יחסי. צבא ירדן יפעל כאן בשני החלקים של המלחמה. זה אומנם נשמע מוזר, כיוון שאמרנו קודם לכן שרק לאחר היציאה הבריטית, חילות המשלוח של צבאות ערב נכנסים לארץ ישראל, אבל חלק מהכוחות של הליגיון הערבי, הצבא הירדני, הם חלק מכוח המשמר הבריטי בארץ ישראל, הגדוד השישי בפיקודו של עבדאללה איטל, שפועל פה באזור ירושלים, בין השאר משתתף בקרבות על גוש עציון, ולאחר הנסיגה הבריטית, הליגיון חוזר לכאן, לארץ ישראל, ושני גדודים מגיעים לאזור לטרון, לאזור המעלה, וגם לאזור ירושלים. בנוסף, עם הפלישה של הצבאות ייכנס לכאן כוח של צבא מצרים, רוב הכוח הוא כוח בלתי סדיר, של האחים המוסלמים, יש לנו גם כוח סדיר, אבל עיקרו של הכוח המצרי הוא בלתי סדיר, ומנוסף לכך, רוב הכוח הערבי בחלק הראשון של המלחמה הוא מיליציות שונות, חלקן מיליציות קטנות בכפרים עצמם, של כמה עשרות לוחמים, 100-200 לוחמים בכפרים הגדולים יותר, והמיליציה המאורגנת כאן ביותר היא מיליציה שנקראת ג'יהאד אל-מוקדס, בפיקודו של עבד אל-קאדר אל-חוסייני, הבן של אחת המשפחות החשובות באזור ירושלים. יש לנו גם כוח נוסף של צבא ההצלה, פיקודו של קאוגג'י, שייכנס לכאן בחלק הראשון וישפיע מעט על הקרבות, בין השאר יופיעו בקרב באזור נבי סמואל. אז אנחנו נתחיל לתאר כאן את המלחמה, אנחנו נתחיל מהשלב הראשון, בעצם החלק היורד ב-W, שנקרא לו גם מתקפת הכוחות הערבים הבלתי סדירים, אמרנו בשלב הראשון, עיקר התנופה היא בצד הערבי. ולמי שחי כאן, אני מעריך שהמבוגרים יותר, חיו בארץ ישראל בחבישים ביוני 1967, לשם השוואה, אני בטוח שהם יכלו להגיד שהתחילה בארץ ישראל מלחמת ששת הימים. לעומת זאת, לגבי מלחמת העצמאות, ההתבוננות הזאת הייתה קצת יותר מורכבת בעיני אנשים שחיו אז, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להצביע בוודאות על תאריך שבו התחילה המלחמה. ובשבועות הראשונים, אנשי היישוב או הנהגת היישוב היהודי בארץ ישראל, אומרים, ודאי יש לנו עוד כאן גל נוסף של פרעות, כמו פרעות תרפ"ט, והמרד הערבי בשנות ה-30, זאת אומרת, לוקח כמה שבועות, חודש, חודש וחצי, עד שמבינים שמתחילה כאן אכן מלחמה. מהן דרכי הפעולה הערביות, מהן דרכי המתקפה? אז אנחנו במחקר מצביעים על שלושה דרכים. דרך אחת היא הדרך המסורתית, לצערנו אולי, של פעולות טרור, ואפשר להזכיר כמה פעולות טרור גדולות וקשות במרחב, בעיר גופה, פיצוץ מכוניות תופת ברחוב בן יהודה בירושלים, כמעט 60 הרוגים על ידי עריקים בריטים,
פיצוץ בלב הפועם של היישוב היהודי בירושלים, בענייני מוסדות היישוב, בשולי שכונת רחביה, 11 הרוגים, פיצוץ מאוד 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 קשה מבחינת ההשפעה המורלית שלו. זהו אופן אחד של מתקפה. אופן שני הוא הניסיון לתקוף יישובים יהודיים. הסיפור הזה לא כל כך מצליח, לא, עד אמצע מאי, לא בארץ כולה וגם לא במחוז ירושלים. ניסיונות יש לנו, ניסיונות התקפה על גוש עציון, ניסיונות התקפה על הרטוב. רוב הניסיונות האלה נכשלים כישלונות די חרוצים. הכוחות הבלתי סדירים לא מצליחים לכבוש יישוב יהודי. היישוב הראשון שיקווה זה גוש עציון ערב הקמת מדינת ישראל, ערב הנסיגה הבריטית, והוא נכבש על ידי כוח סדיר של הליגיון. הניסיון השלישי, שהוא כנראה המכאיב ביותר, המשפיע ביותר, הוא הניצול של היתרון הערבי הגדול ביותר במרחב, שזה הצירים הארוכים והחשופים, החשופים מהתיישבות חקלאית יהודית, לאורך הפריפריה או באזורי הפריפריה הכפרית של ירושלים. הציר המשמעותי כמובן, והכואב ביותר ליישוב הגדול פה בעיר, הוא הציר הראשי. ציר שיורד מירושלים לשפלה, ויש כמה וכמה נקודות תורפה לאורכו, באזור הקסטל, שם יושבים תושבים, אגב, לא תמיד של הכפר, בעיקר של הכפר צובה, שהוא עוין יותר, וצולפים בשיירות ופוגעים בהם, ובאזור מרחב הכפרים סריס בית מחסיר, באזור בבל וואד, ומערב היותר באזור חולדה הערבית, זאת אומרת, הנסיעה לירושלים הופכת להיות מורכבת יותר ויותר, וגם כאשר ההגנה עוברת למתווה השיירות, זה לא תמיד עובד. אבל חוץ מהסיפור הזה, חוץ מהנסיעה לירושלים עצמה, כאשר כבר מגיעה שיירה לירושלים, כוחות המחוז, מפקדי המחוז, אנחנו עוד רגע נכיר את מפקד מחוז ירושלים בראשית המלחמה, צריכים להפריש כוחות לשיירות שייסעו מירושלים עד שהגיעו לכאן הכוחות, הציוד, האנשים שיגיעו ליישובים המבודדים, בדרום בגוש עציון, בצפון, יש לנו את היישובים עטרות ונווה יעקב, במזרח בית הערבה והמפעל, בדרום הערב הרטוב, זאת אומרת, עד שהגיע הכוח לירושלים, צריך להשקיע הרבה מאוד בהגעה ליישובים המבודדים. מה עושה ההגנה באותו שלב? ההגנה עושה פעולות הגמול. זהו אופן תגובה שמתגבש כעשור קודם לכן במרד הערבי. מה זה אומר פעולות הגמול? זה אומר א', שלא אוספים כוחות גדולים מדי, זה דבר אחד, פועלים עד למסגרת הפלוגה, עד 100 ומשהו לוחמים. דבר שני, לא כובשים כפרים ערבים על מנת להישאר בהם. נכנסים לכפר, מפוצצים בתים, נסוגים חזרה. זהו אופן הפעולה של ההגנה באותו שלב. באיזשהו שלב לכיוון אמצע, סוף מרץ, אומר מפקד מחוז ירושלים של ההגנה, דוד שאלתיאל, מפקד חטיבת עציון ניבה בעת, מפקד מוכשר ביותר, מתחיל לגבש תוכנית להגנת המחוז, מי שמגבש אותה תוכנית זה שלום פריץ אשת, אחד מקציני המחוז, גם איש הבריגדה היהודית, ואומר, דוד שאלתיאל, אני יכול להגן על העיר עצמה, בקשיים מרובים, אבל אני לא יכול להפריש את כל השיירות האלה ליישובי הפריפריה, בצפון, בדרום, במזרח. במערב הסיפור הוא שונה, כי במערב כמובן היישובים כמו קריית ענבים, מעלה החמישה נמצאים על אם הדרך לתל אביב, אז עליהם בכל מקרה חשוב להגן. ואומר שאלתיאל, אומר את זה לבן גוריון, לראש אגף מבצעים ידין, לראש המטה הארצי של ההגנה ישראל גלילי, אומר להם, אני לא יכול להחזיק באותם יישובים. ומספר אליהו ארבל, אחד מקציני המבצעים של שאלתיאל, שבישיבה שמתרחשת בתל אביב, כאשר הוא מעלה את אותה תוכנית פינוי, שאלתיאל מתכוון לפנות את אותם יישובים לירושלים, בן גוריון דופק על השולחן ואומר, אנחנו לא נפנה יישובים, לא מוכן להסכים לכך, שזוהי כמובן הכרעה ערכית, אבל האתגרים ששאלתיאל הולכים וגדלים, ברגע שהוא מבין שהוא חייב להגן גם על אותם יישובים, לשלוח עליהם שיירות, כמו למשל התמונה של הבית בנבי דניאל, שיירה שמצליחה לתספק ולתגבר את גוש עציון, אבל בדרך הזור היא נתקלת, ואנחנו מכירים 15 הרוגים מאותה שיירה, אבל בעיקר שאלתיאל מבין שכמות מאוד מאוד גדולה של משוריוני המחוז, של חיילי המחוז, עובדת לו באותה, באותה שיירה, מהנשק, כמובן. בשלב מסוים, לאחר ששיירות גדולות נתקלות, נופלות, נהרגים עשרות מגינים על אותם שיירות, שיירת חולדה בדרך לירושלים, שיירת נבי דניאל, שיירות נוספות בצפון, כמו שיירת יחיעם, יש לנו כישלונות צבאיים של אותה קונספציה, של אותה שיטה, ובנוסף לכך, יש לנו פה גם איזושהי נפילה של אסימון מדיני. מה קורה? השגריר האמריקאי באום, אדם בשם אוסטין,
נותן הכרזה שהיא הרת גורל, הוא אומר שארצות הברית נסוגה בה מההחלטת החלוקה, וזה קו שבר מאוד מאוד עמוק ביישוב היהודי בארץ ישראל, כי הייתה פה התרגשות מאוד מאוד גדולה בכך שבתוכנית החלוקה, בהחלטה 181, תומכים גם האמריקאים וגם הסובייטים, כל אחד מסיבותיהם שלהם, לא ניכנס לכך, אבל ברגע שבסוף מרץ אומר אוסטין שארצות הברית נסוגה בה מהתמיכה בחלוקה, ואגב הוא חוטף על הראש מנשיא ארצות הברית, אז כאן הם במדינת ישראל, ביישוב היהודי כמובן, הם מבינים שצריך איכשהו לשנות את ההתייחסות למלחמה, כי גם בארצות הברית מבינים שהמדינה בתהליך של, שכוחות ההגנה נמצאים בתהליך של נסיגה. ולכן מביאים מתוך המגירות תוכנית שנקראת תוכנית ד', מטרתה של תוכנית ד' היא לצאת מהגנה למתקפה. אנחנו יכולים לראות כאן את פעולת התוכנית, השתלטות על שטחה של המדינה העברית והגנה על גבולותיה, גם על גושי ההתיישבות או האוכלוסייה העברית שמחוץ לגבולות, כמו שראינו בשטח המדינה הערבית. המטרה של אותה תוכנית ד' בעצם צבר של מבצעים התקפיים, מה שנקרא בז'רגון מלחמת העצמאות מבצעים, היא לקדם את הפלישה הצפויה בעוד חודש וחצי של צבאות ערב לארץ ישראל, ולכן צריך לנקות את השטח מהתנגדות ערבית מקומית. זו המטרה שלה, איזה ביטויים יש לה. למשל, אם עד כה נלחמנו במסגרת של פלוגות, עכשיו אנחנו מתחילים להילחם במסגרת של כוחות הרבה יותר גדולים, של חטיבה, וזה אומר לרכז כוחות, להביא כוחות ממקום למקום. מסופר שבן גוריון דופק על השולחן ואומר, אני רוצה 6,000 איש כדי לפרוץ את הדרך לירושלים. אומר לו, יגאל ידין, מה נעשה בצפון? מה נעשה בדרום? ובן גוריון אומר, אנחנו חייבים לרכז את אותם כוחות, וחייבים גם להביא מרגמות, ו... לאחר שבן גוריון יוצא מהחדר, כך אומרים הנוכחים, אומר יגאל ידין לנוכחים בפגישה, אני לא מוכן שהאדם שאין לו מושג איך משתמשים במרגמה או איך יורים בה, יגיד לי כמה מרגמות צריך לרכז. אבל זו אולי הייתה הגדולה של בן גוריון, למרות שהוא לא היה איש צבא, הוא לומד ביסודיות כבר שנה וחצי לפני מלחמת העצמאות את תחום הביטחון, ומגיע מאוד מאוד מוכן, כמובן שלא תמיד ההכרעות שלו קבלו על ידי שאר אנשי המטה הכללי. אז עוד ביטוי מאוד מאוד חשוב, זהו הנושא של כיבוש כפרים, של כיבוש אזורים רבועים בכפריים פלסטינים, בהמשך גם אנחנו מדברים על ערים שנכבשות, ערים מעורבות, ונשארים באותם ערים, לא באותם כפרים, לא נסוגים מהם. זאת אומרת, הכיבוש הוא כיבוש על מנת להישאר ועל מנת להכליל את אותו שטח בגבולות המדינה היהודית, וזה כמובן שינוי מאוד מאוד חשוב של הקונספציה ממה שהיה לפני כן. המבצע הראשון באותה תוכנית ד' נקרא מבצע הנחשון, וכמו שאמר ישראל גלילי, האימה, הרעב, עצמה בירושלים, הולידה את היעזה, והיעזה הולידה את נחשון, וכדי שמבצע הנחשון ותוכנית ד' כולה יוכלו לצאת לפועל, ההגנה עושה מבצעים של אספקת נשק, אספקה מוטסת, אספקה מהים, אחד מהמבצעים הללו מבצע חסידה, בו שדה תעופה ליד בית דרס מביאים כמות מאוד מאוד גדולה של רובים, כמה וכמה אלפי רובים, לאחר שמצליחים לחמש את הלוחמים, יוצא כוח גדול מאוד, 1,500-2,000 לוחמים לאותו מבצע שנקרא מבצע הנחשון, המבצע הראשוני, במסגרתו בין השאר נכבש בפעם הראשונה במלחמה כפר הקסטל, על מנת שלא לעזוב אותו, בקרבות המפורסמים בקסטל נהרג אותו מנהיג של ג'יהאד אל מוקדס, עבד אל קאדר אל חוסני, כנראה מבלי משים, בהסך הדעת על ידי חיילים של חטיבת עציוני על ידי חיילי החיש, אבל מבצע נחשון הוא רק הסנונית הראשונה לצבר של מבצעים התקפיים, פעולות התקפיות בחזית ירושלים. בעצם אפשר גם להגיד שבתוכנית ד', תוכנית ד' היא ראשית ההתמוטטות של האוכלוסייה הערבית הארץ ישראלית, של הכוח התוקף שלה, של הכוח הלוחם שלה, אבל גם של האוכלוסייה עצמה שבאותה עת מתחילים לברוח, לעזוב את הכפרים שלהם ופשוט לברוח. המבצע הראשון הוא מבצע נחשון, שבמסגרתו גם עוברות שיירות גדולות מאוד לירושלים, בסופו עוברת שיירת, שיירת ענק עם כ-200 מסעיות, מגיעה לבירה ומביאה הספקה שחיכו לה הרבה מאוד זמן, אבל מבצע נחשון הוא לא היחיד, לאחר מכן על הדרך מבצע שנקרא מבצע הראל, בין השאר נכבש בו הכפר ערבי סריס, שורש של היום, לאחר מכן עולים הכוחות לאזור ירושלים, מבצע שנקרא מבצע יבוסי, אנחנו עוד רגע נעסוק בו מעט יותר בהרחבה, אבל בו כבר מנסים לכבוש אלמנטים בתוך העיר עצמה, יש איזושהי שמועה על כך שהבריטים עוזבים את ירושלים, מנסים לקדם את אותה עזיבה, לתפוס אזורים אסטרטגיים.
וממש ערב הקמת מדינת ישראל יוצאים שני מבצעים. מבצע אחד הוא, עוד פעם, פריצה של הדרך לירושלים שנחסמה לאחר סיומו של מבצע הראל, מבצע שנקרא מבצע מכבי על שם מכבי מוצרי, אחד ממלווי השיירות. ומבצע אחרון בתוך העיר, ממש כמה יממות, כמה שעות לפני הקמת המדינה, עם הנסיגה הבריטית משטחים שולטים בירושלים, כוחות ההגנה מצליחים להגיע לרוב המקומות לפני הכוחות הערבים, להשתלט על אזורי ביטחון במרכז הבירה, על שטחים שולטים, מצליחים גם לפרוץ כמה יממות לאחר הפינוי הבריטי ולהגיע ולחבור אל הרובע היהודי בעיר העתיקה. אז ההגנה מצליחה לנצל את אותה תנופה התקפית. אחד המבצעים החשובים הוא מבצע שנקרא מבצע יבוסי, לאליהו סלע רעננה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב במתקפות שלו, לפחות בהצלחה של אותו מבצע, יש לנו בו שני כישלונות די מהדדים של הכוח התוקף, בעיקר של חטיבת הראל, כישלון אחד בנבי סמואל, כוח בפיקוד הגדוד הרביעי, נכשל כאשר הוא מנסה לטפס לאותה מצודה, לפנות בוקר, קרב התקפה עם שחר, ניסיון נוסף של הגדוד החמישי לכבוש שכונה בשייח ג'ראח, בצפון מזרח ירושלים, נכשל גם הוא, בעיקר מלחץ בריטי, אבל יש גם סוכריה באותו מבצע, וכיבוש של אחת השכונות העשירות ביותר בירושלים, שכונה ערבית נוצרית, שכונת קטמון, ועם כיבושה של שכונת קטמון, אפשר לדבר על איזשהו רצף יהודי במערב ירושלים, רצף יהודי יחסית גדול, אחת מהפנינות הערביות בתוך ירושלים המערבית נכבשת, ואנחנו יכולים לדבר על רצף יהודי במערב. אז בואו ננסה לסכם את השלב הראשון של המלחמה, או בעצם תוכנית ד', אותם חודש וחצי מאוד מאוד משמעותיים וחשובים, כן, תודה רבה, כמובן פוזה, שמנסה לעשות את ההסתערות על הנבי סמואל, כישלון מאוד מאוד חריף. אז על מה אנחנו יכולים להצביע? הישגים וכישלונות של המערכה עד להקמת המדינה, כל החלק הראשון של המערכה. אז קודם כל, וזוהי הכרעה אסטרטגית של בן גוריון, עד למרץ, מרכז הכובד האסטרטגי של מלחמת העצמאות נמצא בנגב. זה סיפור להרצאה אחרת, כמה הנגב חשוב לבן גוריון, אבל פחות או יותר בסוף מרץ, עם הנפילה של השיירות, עם הצהרת אוסטין, מבין בן גוריון שירושלים היא המוקד החשוב ביותר, בטח באותה העת. ומפנים כוחות מהצפון ומהדרום, וירושלים הופכת להיות, לפחות לאותו חודש וחצי, המקום החשוב ביותר במערכה. וכמובן שיש לכך הרבה מאוד ביטויים, הפריצת הדרך לירושלים, עם הקמתה של מדינת ישראל, הדרך מגוש דן, מהמרכז ההתיישבותי היהודי לירושלים, פתוח, כולו. אנחנו יכולים לדבר על יצירת רצף עירוני במערב העיר, עם כיבושה של שכונת קטמון, עדיין יש לנו כפרים בדרום מערב העיר, כמו למשל בית צפפה וכמו עין כרם, שיקחו עוד כמה חודשים עד שגם הם יכבשו, וכמובן כמו הכפר מלחה, שכונת מלחה של היום, אבל סך הכל כן יש לנו רצף יהודי במערב העיר, אבל כמובן שיש לנו כישלונות, הכישלונות הן בעיקר נפילתם של יישובי הפריפריה, שכמו שאמרנו היו דלים יחסית, והפאזל הזה מתחיל להתמוטט עם כיבוש יישובי גוש עציון ב-12 וב-13 במאי, כוח של הליגיון מצליח לכבוש אותם, בעקבות הנפילה של יישובי גוש עציון, הנה אפשר לראות כאן את התמונה השמאלית, מתוך ישיבת מטכ"ל, ממש עם הקמתה של מדינת ישראל, כמה שעות לפני כן, אומר בן גוריון, העיקר לתת מכה לכוחות האויב, ולא שמירה על נקודות, זאת אומרת, זה שינוי מההחלטה של בן גוריון, שלא ניסוג מאף נקודה, הוא מבין שברגע שעומדים מול כוחות סדירים, זה לא משהו שהוא אפשרי, ולכן עם הכיבוש של יישובי גוש עציון, ההגנה נותנת נקודה לפנות את התרות, בתרטוב, בתערבה, ששם קשה מאוד לשכנע את ההתיישבות העובדת להתפנות, בית יעקב מתפנים ללא אישור, אבל סך הכל עם הקמתה של מדינת אין, אפשר לראות כאן בצד ימין את השיר המופתי של נתן אלתרמן, אבל אנחנו ככה קצת צריכים להזדרז, אתם מוזמנים לקרוא אותו.
נדב, אתה נקטעת? האם שומעים אותי? כן, עכשיו שומעים נדב, אבל רק צריך לקצר. אוקיי, בסדר גמור, אז אנחנו ננסה לקצר, אני רק אעלה את המצגת חזרה. אוקיי, בסדר גמור, אז חודש הפלישה בחזית ירושלים, אנחנו ניתן את הדברים לפחות את תמונת המקרו. חודש הפלישה הוא חודש מאוד מאוד קשה בארץ כולה, בחזית ירושלים, למרות המגעים בין היישוב היהודי לבין עבדאללה מלך ירדן, הכוח העבר ירדן היא כוח חזק, הליגיון, צבא שאומן על ידי הבריטים פולש לארץ ישראל, מגיע לירושלים, יש לנו מחלוקת במחקר, עד כמה הוא רצה גם לכבוש את העיר המערבית, או שהספיק לו להגיע למזרח העיר, בכל מקרה מה שעושה אותו כוח, אותן שתי חטיבות של הליגיון, מצליחים להיכנס ולכבוש את הרוב היהודי, אחד הכישלונות הכי צורבים של היישוב היהודי, של מדינת ישראל במלחמת העצמאות כולה, הם נעצרים בניסיונם להגיע למערב העיר בכמה וכמה קרבות בלימה, בין השאר במנזר נוטרדם, באזור מעבר, קרבות מאוד מאוד קשים, שבין השאר מי שמשתתף בהם הם גדנאים צעירים, אנשים או נערים בני 16-17, ומערכה מאוד מאוד קשה על הטרון, על אבן הנגף שהליגיון הירדני נכנס אליה, ועוד פעם הדרך לירושלים מנותקת, כמה ימים לאחר הקמתה של מדינת ישראל, קרבות מאוד מאוד קשים שבין השאר משתתפים בהם עולים חדשים, אפשר לראות כאן את רשימת המבצעים, אבל כמובן ההישג הוא שתוך כדי אותם מבצעים שלא מצליחים, 5 פעמים במלחמה מנסים לכבוש את לטרון, באותה תקופה או בקרבות הבלימה 3 פעמים, מצליחים לפרוץ דרך עוקפת שנקראת דרך בורמה, דרכה, דרך מאוד מאוד שרה, לא מאוד יעילה, אבל דרכה אפשר קצת לתספק את העיר, וגם מקימים קו מים שנקרא קו השילוח. כאשר אנחנו מתקדמים וממשיכים, לאחר כמעט חודש של לחימה רצופה, מאוד מאוד קשה, כמו שאמרנו, אולי החודש הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל, מגיעה הפוגה עליה מכריז המתווך מטעם האום, פולקה ברנדוט, אותה הפוגה שאמרו עליה מפקדי צהל שנחתה עלינו כטל משמיים, צהל מצליח להתארגן, להתחמש, מגיע נשק צ'כי, מגיעים אנשי אגח על גיוס חוץ לארץ, שבניגוד למה שאנחנו סיפרנו הרבה מאוד שנים, הם אלה שמכריעים את מלחמת העצמאות. למשל, חטיבת הראל, מחקרים חדשים יחסית, סוף המלחמה, 60% אנשי גחל, בניגוד למה שככה אנחנו נוטים לחשוב, כמובן שבראשית המלחמה צברים, ואלו הם המעשים והאירועים שמתרחשים בהפוגה הראשונה, ולאחר מכן, למשך 10 ימים, מדינת ישראל, צהל כולו יוצא לקרבות התקפיים, כמו המפנה שקרה באפריל, כמו במקביל למה שהיה בתכונית ד' חודשיים קודם לכן. באזור ירושלים מצליחים כסעיף דרומי למבצע דני לכבוש את מרכז שפילת יהודה, הנה תל צובה שאתם רואים אותו מולכם, להרחיב את הפרוסדור כלפי דרום, זה דבר חשוב ומשמעותי, וגם נגיד שמעט לאחר קרבות הסרט הימים מגיע מפקד חדש למחוז, משה דיין המפורסם. עם ראשית המתקפות של צה"ל בסיום מלחמת העצמאות, גם בגזרה מתרחשים שני מהלכים אחרונים, שני מבצעים מקבילים, אחד מהם מבצע על ידי חטיבת הראל, שמי שמתכנן אותו זה אליהו סלע רענן, התכנון מופתי, עסקתי הרבה באותו מבצע, אפשר להגיד שהוא תוכנן בצורה מדהימה, בצורה מעולה, המטרה של אותו מבצע היה לצאת מאזור בית שמש של היום, ולהגיע לאזור בית לחם, חברון, להרחיב את הפרוסדור, כיוון דרום, והמהלכים הצבאיים הם מהלכים שמתנהלים בצורה מופתית, החלטה מדינית של מדינת ישראל היא להשאיר את הכוחות ולא לעלות מזרחה לכיוון בית לחם, לכיוון חברון, להגיע לירושלים מדרום. במקביל, החיילים של משה דיין, חיילי חטיבת ירושלים, נכשלים כאשר הם מנסים לצאת מדרום העיר, מאזור שכונת מלחה, ולכבוש את רס בג'אלה, את האזור שנמצא מעל לבית לחם, כישלון די צורב במבצע יקב. ואותם מבצעים שמתרחשים באוקטובר 48, הם אלו שקובעים את קווי הסיום של הכוחות במלחמת העצמאות. לאחר מכן, אין לנו יותר מדי מבצעים משמעותיים בגזרה. מתכנן המבצע, אליהו סלע רעננה,
הנה אהרון שמי, ג'ימי, קצין המבצעים של הגדוד החמישי שנהרג במתקפה על המשלט המשותף, שאתם יכולים לראות כאן את שלט ההנצחה שאנשי דור ההמשך לפלמ"ח הציבו לזכרו לפני כשנתיים, ונסיים בסדרה של הסכמים שמסיימים את מלחמת העצמאות בגזרה שלנו. ההסכם הראשון, אשר בארץ כולה עדיין יש לנו קרבות די קשים, הוא בין שני מפקדים בדרגות ביניים, בין משה דיין, מפקד חטיבת ירושלים, לבין אבדל איתן, מפקד הגדוד השישי של הלגיון. ההסכם הזה נקרא הסכם הפוגת האש הכנה, והוא חוצץ בין הקווים הקדומניים של צה"ל לבין הקווים הקדומניים של הלגיון, קו שישאר במשך 19 שנה במרכז העיר ירושלים, מה שנקרא אין קבוע מהזמני. וההסכם השני הוא הסכם שנחתם ברודוס בין ישראל לבין ירדן, הסכמי שביתת הנשק, ואנחנו יכולים לראות כאן את הפרוזדור היפה שנשלח ממישור החוף, מערבה לכיוון ירושלים, פרוזדור שעליו עמלו כוחות ההגנה, מאוחר יותר צה"ל, הרבה מאוד במהלך הקרבות. חברים, תודה רבה על ההקשבה, אני אנסה להעלות את הצ'אט, ונראות עכשיו אם יש עוד שאלות נוספות, למי שיש עוד שאלות, יש לנו עוד חצי דקה, לשאול מי שמעוניין. מבצע דני, כמו שהזכרנו, הוא עוד ניסיון לכבוש את לטרון, וכסעיף דרומי למבצע דני, הכוחות של חטיבת הראל כובשים כפרים באזור מרכז שפלת יהודה, בדרום פרוזור ירושלים, ובעצם מרחיבים את אותו. אז תודה רבה לכולם, חברים, שיהיה המשך ערב מוצלח. תודה רבה לנדב. מתכבד להזמין את האלוף במילואים, עמוס חורב, שידבר על דמותות, על חלקו החשוב של רעננה בקרבות. אנחנו תוך דקה נתחיל. עכשיו שומעים, רק שלחתי בקשה לפתוח וידאו. יופי, רואים ושומעים. רואים אותך. כן, אני יכול להתחיל לדבר. כן, כן. שמעתי בקשב רב את התיאור של מלחמת העצמאות, וכל מה שעברנו באותה תקופה, ובאתי לדבר על רעננה, על אליהו. רעננה, גידול פלמחי אופייני, מתחילת דרכו כתוראי ב-1944, עד היותו קצין מבצעים של חטיבת הראל במלחמת העצמאות. באותה תקופה שבה רעננה התגייס, אף אחד לא העלה על דעתו את אופי המלחמה שאנחנו צריכים לעבור כדי להקים סנטים משהו שלא ניתן לנו בכלל. המלחמה היחידה שחששנו ממנה, ואולי הייתה לו צורה כזו או אחרת, הייתה החשש של הצלחת הגרמנים עם רומל דרך מצרים לעלות על פלסטינה המנדטורית, וברור מה היה קורה ליישוב היהודי אז. אבל המזל היה, א', שרומל לא הצליח, ב', שלא סגרו את הפלמ"ח. הפלמ"ח הוקם כגוף יהודי עצמאי לוחם, לא צבא זר. היה ויכוח גדול על הגיוס לצבא הבריטי או הקמת הפלמ"ח. היה רגע שבו בגלל סיבות כלכליות חשבו לסיים את המבצע הענק הזה שנקרא הקמת הפלמ"ח, ולמעשה מרבית הצעירים היו מתגייסים למאמץ המלחמתי מעבר לים, והפלמ"ח לא היה. תארו לכם, אם לקראת מלחמת העצמאות, כשהדברים שינו את צורתם, לא היה פלמ"ח. ופה אני רוצה להתייחס למה שאני מתכוון לדבר, זה על רעננה. רעננה שהתגייס ב-1944 לפלמ"ח. היה נער צעיר, עוד לא מאומן, ועוד לא ידע בדיוק את עתידו ועתיד הפלמ"ח עצמו. הוא הגיע
לאותה פלוגה שהוקמה באזור ירושלים, פלוגה ח'. הוא התחיל בה כתוראי, הפך להיות ממקף, ואחר כך היה מפקד מחלקה, מחלקת בית הערבה. הוא אימן מחלקה. אישיותו השפיעה על דרך האימון עצמו. רעננה היה דבר, היה איש שחשב מחוץ לקופסה. איש חושב גם בצורת התכנון שלו וגם בדרך החינוך וההכשרה של אותה מחלקה שלו. אני הכרתי אותו כשהתמניתי מפקד מחלקה ח', פלוגה ח', של הפלמ"ח באזור ירושלים. וכבר דובר על המחלקות שהיו לפלוגה הזאת, בקריית ענבים, מעלה החמישה, בית הערבה, רמת רחל, גוש עציון. והרזרבה הירושלמית של הסטודנטים בהר הצופים באוניברסיטה, כ-88 חיילים כמספר. פה רעננה, מתוראי לממקף, וממקף לממם, תוך פרק זמן קצר שאולי שנה וחצי. אישיות מיוחדת במינה. חייל חושב, מפקד חושב, לא שחצן, ולא עושה דברים שלפי דעתו לא ניתן לבצם. זה היה רענן. בתוך זמן קצר, קצר, מהיותו מפקד מחלקת בית הערבה, עם עזיבתי את התפקיד, לקראת סוף 1947, התמנה רעננה למפקד פלוגה ח' של הפלמ"ח. מה עשתה פלוגה ח'? היא עוד לא ידעה שתצטרך להילחם מלחמת העצמאות בלי נשק במספר חיילים מועט. אבל רעננה אימן אותה, הדריך אותה, הכין אותה לקראת דברים לא ברורים עתידיים. אנחנו, הפלוגה הזאת, הכירה את כל אזור ירושלים, עסקה במודיעין של תיקי כפרים, אימנה את החיילים בסיירות ובכלי הנשק שהיו במסורה מבחינה מסוימת. אישיותו הייתה יוצאת לכלל. ואני חוזר לציין שהוא חשב מחוץ לקופסה, הוא חשב עצמאי. הרי כולנו רצינו לאמן ולגדל חיילים חושבים. מפקדים חושבים, עצמאים בדרך חשיבתם. להבין את נושא המלחמה כפי שהיא על כל מוראותיה. כך היה רעננה. והנה, כעבור זמן קצר לאחר שהוא התמנה כמפקד פלוגה אחת. פרצה המלחמה, 29 בנובמבר 1947. אני לא יודע אם ידענו שזאת מלחמה. בסך הכל ירושלים התמודדה עם השריפה במרכז המסחרי. אבל תחשבו אם לא הייתה פלוגה אחת. ולא היו סיירים, ולא היינו אנשים שידעו להפעיל את כלי הנשק. עם הבנה של המשמעות של ירושלים לעצמאות ישראל. כך התחיל העניין. המלחמה פרצה. מלחמה פרצה, וצריך להגביר ולתגבר את ירושלים. נוסד הגדוד ירושלים, שזה הגדוד השישי בפיקודו של צבי זמיר, כאשר הכוח העיקרי בגדוד הזה הייתה פלוגה ח' בפיקודו של רענן. וברור שעוד לא היה ברור מה יהיה אופי המלחמה, או מה היכולת והגמישות של יחידת פלמ"ח, שעוד לא יודעת מה צורת המלחמה וכיצד הדבר יתבצע. מפקד כמו רעננה, הבין היטב את משמעות השינוי, וידע להפעיל את הכוחות שלו, את הכוחות האלה שהיו, היו מעט, במסגרת הגדוד ירושלים. זה היה רענן.
אני כבר לא הייתי שם. אני הייתי סטודנט בטכניון ונקראתי חזרה לירושלים, אבל לא למסגרת הפלמ"ח. צבי זמיר הקים את הקדושי. זאת רק ההתחלה. והעסק התפתח, וכולנו יודעים ושמענו את ההרצאה הארוכה. חטיבת הראל נוסדה בתחילת אפריל, אחרי כישלון של השיירות הגדולות. יצחק רבין היה מפקד החטיבה. וגם היא עם כוחות צפורים, והמלחמה המשיכה לטבוע את הקורבנות. באזור בית המשפט העליון יש קרן זיכרון, מבנה זיכרון לחטיבת הראל במלחמת השחרור. בקרן זה מוצגים משמותיהם של 431 חיילים שנפלו במלחמת העצמאות באזור ירושלים. יוסף לטה בנגין קיבל את חטיבת הראל, רעננה, שעזב את תפקידו כמפה, הפך להיות קצין המבצעים של חטיבת הראל. וידו הייתה מעורבת בכל המבצעים אשר בוצעו על ידי חטיבת הראל. קצין מבצעים, חשיבה עמוקה, ראייה ארוכת טווח, יכולת לעמוד בלחצים, כולל הלחצים הנפשיים שהיו באותה תקופה. עם הראש הפתוח שלו, רק תחשבו על המחשבה כיצד מוצאים את הנתיב מירושלים לשפלה, נוסד בהדר מומה. אזור האימונים של חטיבת הראל, גם בתקוף של... של פלוגחת. היו ליד כפר אוריה, גם בתקופתי, גם בתקופתו של רעננה. שנינו הכרנו טוב את האזור. הוא ידע את הדרך, הוא ידע כיצד לעשות את זה. ופה המקרה שרת אותנו מאוד מאוד. בכל אופן הדבר הזה נעשה, כשמדברים על הקשר בין השפלה לירושלים, חטיבת הראל, יוסף לטה בנגין, כיבוש כל השפלה, כולה. רעננה, אישיות יוצאת דופן, איש חושב, איש שלא לוקח סיכונים מיותרים. איפה הוא למד את זה? הוא לא, לא עבר לא את פום ולא קורס מתקדם בצרפת או בכל מקום אחר, מאין? למעשה אתה יכול לשאול את השאלה הזאת, לא רק לגבי רעננה, כל המפקדים, אבל רעננה, מאין זה? מי לימד אותו? אני יכול להצביע על כך שהאיש הזה היה איש מיוחד במינו. ידע לחשוב, ידע מה זה סיכון, ידע מה זה חייל, ידע מה זה יחס בין פיקוד לחיילים. ועשה את כל שעשה, רק לטובת דבר אחד. עצמאות ישראל. תודה. יש שאלות? שירי? שומעים אותך. שומעים אותי. אז ערב טוב לכולם, אני שמחה להיות חלק מהערב החשוב הזה, לזכרו של רעננה, שאנחנו כמובן זוכרים ונוצרים גם אצלנו בבית הפלמ"ח. אני שירי, אני מנהלת את בית הפלמ"ח, וביקשו ממני לדבר בכמה מילים על הזיכרון של הפלמ"ח בעשור הקרוב, שזה קשה מאוד להכניס את זה בכמה מילים, ואני אשתדל מאוד לגעת בכמה נקודות מרכזיות ולעשות את זה קצר. אז אולי
אני אנסח כשאתי הרשמתי עצמי שלושה אתגרים מרכזיים, שהם האתגרים שאני חושבת שרלוונטיים לנו, שעומדים לפנינו בתקופה הקרובה. והראשון שבהם הוא כמובן הפרידה מהדור וההתרחקות מהאירועים עצמם. זה תהליך שהוא הולך ופוגש אותנו עכשיו בימי הקורונה, עוד ביתר שאת, שבבת אחת כל נותני העדות והסיפור ממקור ראשון ומפי הגבורה קצת נעלמו מהזירה, ומי שנמצא, צריך גם את זה אולי לומר, מספר מהזווית שלו. אנחנו חווים חוויה שהיא חוויה מאתגרת, גם של התרחקות מהאירועים עצמם, אבל גם של שינוי הזווית. היום אנחנו שומעים יותר ויותר את מי שהיו צעירים אז במלחמת העצמאות, ומספרים את סיפור המלחמה מנקודת מבטו של הפקוד, ולא מנקודת מבטו של המפקד, וגם זה אולי עניין ששווה לתת אליו את הדעת, אבל אני מניחה שלפחות בעשור הקרוב עדיין יהיה לנו את מי לשאול, וממי לשמוע גם ממקור ראשון וגם מחוויית האירועים עצמם, וזה עדיין עוד עומד לפתחנו. מה שכבר הולך ונהיה יותר ויותר ניכר, זה לא ההתרחקות והפרידה מהאירועים עצמם וממרחק הזמן של הדור, אלא דווקא של הציבור הישראלי. ופה אני רוצה לומר שיש לנו בשני מובנים. אנחנו גם מתרחקים מהחוויה של אותם הימים, וגם מתרחקים מהאתוס. ואולי זה משהו ששווה להתייחס אליו, כי לנסות היום, ב-2020, להסביר לנער צעיר מה זו מלחמה, לא כל שכן, מה זו מלחמת העצמאות, זה לא קל. היום כשמלחמה זה בלונים ושדות, וכמובן היבטים שהם לא פשוטים בכלל, מאוד קשה להבין מה זה ומה העוצמה של מלחמת העצמאות. ואתם יודעים מה? וטוב שכך. כמה שטוב שכך, זה גם מאתגר. מאתגר להבין מה זה יישוב אינטימי, מה זה יישוב קטן, מה זה יישוב וולונטרי, מה זה חוויית היישוב הנצור. אתן לכם אולי דוגמה אחרת. ישבתי השבוע עם צוות ההדרכה של בית הפלמ"ח, וניסיתי להסביר להם מה זו שלילת הגלות. לא היה עם מי לדבר, הם לא הבינו בכלל. הם כבר לא נמצאים שם. שלילת הגלות זה מושג כל כך לא רלוונטי להם היום. הם לא שוללים את הגלות. הם בכלל לא מבינים למה גלותי עלול להשתמע כמושג שיש בו איזושהי קונוטציה שלילית. זה לא הכיוון היחידי שממנו אנחנו מתרחקים, גם האתוס עצמו. ערך העבודה, סולידריות, גוף ראשון רבים, אלו ערכים שהיום נמצאים ונוכחים פחות ופחות בשיח הישראלי שלנו והציבורי שלנו. ישנם ערכים שהם עדיין נוכחים וחזקים, כמו ההתנדבות ואהבת הארץ, אבל לא כל האתוס שעליו הפלמ"ח, אותו הפלמ"ח נסע, הוא עדיין נמצא כחלק מהבונטון ומהמרחב הערכי של הדור הצעיר. ועל האתגר השלישי, שאולי גם מוצא ושווה להתייחס אליו, הוא האתגר של ריבוי הנרטיבים, שגם זה קיים היום. היום, מחוץ מהסיפור הפלמחאי, פעם כולנו דיברנו על דור הפלמ"ח. היום זה כבר דור תשח, וגם זה במקרה הטוב, והיום אנחנו מדברים למשל כדוגמה על שלוש המחתרות, ואם תשאלו נער צעיר מה הם שלוש המחתרות, אז הוא מיד יאמר לכם, עץ הלכי ומה היה השלישי? לא לגמרי ברור, או חגגנו עכשיו 100 שנה לארגון ההגנה, וזה בהחלט היה מעניין לראות את מקומו המכובד מאוד של ז'בוטינסקי באירוע הזה, וזה בסדר. מהצד השני יש נרטיבים אחרים, יש נקבה, יש פוסט-ציונות, יש כמה וכמה אג'נדות שמתחרות מאוד עם הסיפור של הפלמ"ח. ויחד עם זה, עם כל האתגרים הללו שהם תוצאה של התרחקות השנים ושינויי הדורות וחילופי הדורות, אני מאוד אופטימית. אני חושבת שבסך הכל מצבנו טוב מאוד. אם מסתכלת על העשור הקרוב, אני יכולה לציין כמה וכמה חוזקות שיש לזיכרון הפלמ"ח שעדיין עומדות לפתחנו, עומדות לנו ככלי. הראשון הוא שיש לנו סוכני זיכרון טובים. הפלמ"ח לא סתם כתב אלתרמן, בעצמם הם כותבים להם שיר, והוא הצליח והשכילו חברי הפלמ"ח להשאיר לנו לא רק שורה של סופרים ומשוררים שידעו לכתוב ולארגן ולנסח את כל הזיכרון של הפלמ"ח הזה באושר תרבותי
שאין לו שני ואח ורע, והוא נוכח עדיין מאוד בתרבות הישראלית, אלא גם בכל מה שקשור להיבט הארכיוני, מפעל הסרטים הגדול, או עלי פלמח, ומפעל עדויות עצום, שמוקלטות ומוסרטות, מפעל עדויות מתומללות וכתובות, כמות הספרים שנכתבו על כל גדוד וכל חטיבה, וכל מפעל שכזה יש לו ערך שלא יסולא מפז, ואני חושבת שהספרייה של בית הפלמח היא אחת העשירות בין כל הגופים מהסוג הזה, שידעו לכתוב ולהותיר אחריהם עושר כזה של המילה הכתובה. יש לנו את בית הפלמח כסוכן זיכרון, שהוא סוכן זיכרון על תצוגותיו ועל אוספיו ועל צוות ההדרכה שבו והרוח שלו, ואני חושבת שזה כלי עבודה שישרת אותנו בטח בעשור הקרוב, אבל גם בעשור שיבוא אחר כך. ישנם סוכני זיכרון שלא הפלמחניקים הקימו, אבל הם עושים אהבה, את עבודתם במסירות ובאהבה, כמו בית ספר שדה כפר ציון, שאני מוכירה מאוד את פועלו ועוקבת מהצד כל הזמן, כשותפה סמויה, ולא רק בית ספר שדה כפר ציון, ישנם גם אחרים שעוסקים בנושא הזה, וכמות מורי הדרך שרלוונטיים לעניין, היא הולכת וגדלה, ומבחינה הזאת יש מי שעמס על עצמו את המשימה הזו. אני אגיד שגם הממסד, אני חושבת, עסוק לא מעט בפלמח. אני אתן שתי דוגמאות. האחת, איצל, שכממסד הוא סוכן זיכרון מאוד משמעותי, שנושא את הסיפור של הפלמח, ואין כמעט יחידה או חייל בצבא, מקטן ועד גדול, שלא נפגש בפלמח לאורך השירות שלו, החל מחיל חינוך שעסוק בפלמח רבות. עכשיו אנחנו בדיוק מפיקים תוכנית של הלהקות הצבאיות לכבוד 80 שנה לפלמח, בעד אחד שפותח כל קורס ביצחק שדה ובדמות המפקד, כמו שהוא סרטט אותה, פום שעמוס הזכיר, ואני רק מזכירה שהקורס המרכזי נושא לא בכדי את שמו של יגאל אלון, ולא רק צה"ל, גם מערכת החינוך נרתמה בתקופה האחרונה ובשנים האחרונות לחזק את הזיכרון. היום מלחמת העצמאות היא מקצוע חובה לבגרות, זה לא היה ככה עד לפני 5 שנים, ועכשיו זה הפך להיות לחלק מהמערכת, ועושים השתלמויות מורים, והם בתוך הרתומים, המפמרית של היסטוריה, גם בממלכתי וגם בממלכתי הדתי, הן שתיהן רתומות מאוד לעניין, ומבחינה הזו נדמה לי שיש, כן, באופן מפתיע אני אומרת, יש כן על מי לסמוך. ישנם סוכני זיכרון שהולכים וקמים לנו. הסדרה פלמח, שאנחנו חווים אותה עכשיו, יש לי הרבה מה לומר עליה, אבל בסוף, בסוף, כשביתי הצעירה באה אליי והתווכחה איתי, שמה פתאום לא גולום, הוא היה מפקד ההגנה, ישראל גלילי היה, אז אמרתי, אוקיי, יכול להיות שמשהו שם בכל זאת קורה בתוך המפגש עם הסדרה ועם השחקנים הצעירים שמשחקים את הפלמח. ישנם עוד כלים. ישנה קהילת זיכרון גדולה מאוד ומחויבת מאוד, והיא הולכת וגדלה. אמנם קהילת הזיכרון הטבעית של חברי הפלמ"ח הולכת ומתפזרת, אבל דור ההמשך הולך ותופס את מקומם והוא נוכח. זה זיכרון שהוא זיכרון משני, זיכרון ששמענו מההורים, אבל בהחלט יש מי שהולך ותופס וממלא את שורות הבית. זה גם דור ההמשך, זה גם שוחרים וחבורה גדולה מאוד של אנשים בציבור הישראלי שרואים בפלמח נכס אסטרטגי להם כישראלים, וגם אחרים, תנועות הנוער שעובדות בלהיות חלק מהסיפור של הפלמח, קיבוצניקים שרואים את עצמם עדיין חלק, מבחינה הזאת יש קהילה שהולכת ונהיית משמעותית, ואני אוסיף אולי שהסיבה השלישית להיות אופטימית, היא שהפלמח עדיין רלוונטי, הוא רלוונטי מאוד. כל עוד, אני אגיד בצער, החברה הישראלית, אמנם אנחנו אחרי שלום עם איחוד האמירויות, אבל נאלץ להמשיך ולאחוז בנשק בעשור הקרוב, אז הפלמח רלוונטי לשאלה של איך עושים את זה. כי תצא למלחמה, איך נושאים את הנשק ואוחזים ביד האחת ברובה וביד השנייה נשארים בני אדם. ואם הפלמח רלוונטי, הוא רלוונטי לא רק במרחב הצבאי, הוא רלוונטי גם כנושא אתוס, הוא רלוונטי אפילו במלחמת התרבות או המאבק על האתוס הישראלי של מי אנחנו ומה אנחנו, מהעמידה של היישובים בדרום ועד הנושאים, המכנסונים הקצרים, כמעט בכל תחום אתם תמצאו את הפלמח
נוכח ומובא כדוגמה, ומובא כמקור השראה ומקום שאפשר לשאוף אליו. וככל שנשכיל גם אנחנו לטפח את סוכני הזיכרון, ונהיה איתם בקשר, ונוכל, נוודא שהם עוסקים בפלמ"ח, ומנחילים את הפלמ"ח כחלק משגרת יומם, וככל שנשכיל לטפח את קהילת הזיכרון הזוכרת, ושיותר ויותר אנשים יישאו את הפלמ"ח כחלק מהביוגרפיה הלאומית שלהם, וככל שנשאיר את הפלמ"ח רלוונטי בתוך השיח העכשווי, ככה נדמה לי שלא כל כך מהר הפלמ"ח ישכח, הוא סיפור מכונן, הוא חלק מההוויה הישראלית, הוא כמעט מיתולוגיה שכולם נושאים אל העיניים. במובן הזה, נדמה לי שגם לבית הפלמ"ח וגם לבית ספר שדה כפר עציון, יש עוד הרבה עבודה בעשור הקרוב. תודה רבה. תודה רבה לשירי, ואנחנו עוברים לאסף, בנו של רעננה. יופי, אסף, אני רואה אותך. ערב טוב. שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. שומעים אותי. יופי. ערב טוב לכל הצופים והצופות. דבר ראשון, לפני שאני מתחיל, אני רוצה להודות לבית ספר שדה כפר עציון, לעמיחי, לשני עמיחיים, על שיזמו את הערב הזה וקבעו אותו. אתמול היה יום השנה השלישי לפטירתו של אבא בלוח העברי, ומחר יום השנה לפטירתו של אבא בלוח הלועזי. ואני, לפני שאני בכלל מתחיל לדבר עליו, אני רוצה להודות באמת, תודה רבה לבית ספר שדה, אבא אהב את בית ספר שדה כפר עציון, ואני חושב שהם אהבו אותו, אז זה בפתיח. אבא נולד ב-1926, הוריו הגיעו מפולין, משפחה עם 5 ילדים, ורק הוא, הצעיר מבין האחים, נולד בארץ. את עיקר ילדותו הוא מעביר ברעננה. בגיל 18, כפי שאמר רמוס, הוא מתגייס לפלמ"ח כצנחן, לא דרך תנועת נוער ולא דרך הכשרה, ומוצב בקריית ענבים. הוא הורז בסקיוטה, מה שנקרא קידבק, תפילים, אולי 2-3 בגדים, ויוצא לדרך. את התפילים לא מצאנו עד היום. אני לא מפרט את כל מסלול חייו, אפשר לקרוא בוויקיפדיה, הכל נמצא שם. נקודה אחת, לדעתי מאוד חשוב להזכיר, זה שאבא מאוד אהב לטייל, ברגל, ברכב, והדבר הזה הקנה לו יכולות סיור וסיירות מעולים, והיכרות אינטימית מאוד עם השטח בגזרה, שבה הוא גם גדל וגם לחם, גם בעיר עצמה, בירושלים עצמה, וגם במרחב. אני בחרתי, התלבטתי מאוד איך אני מסרטט את אבא שלי, ובחרתי לקחת 5 אירועים מתוך מלחמת העצמאות, ולנסות לאפיין ולסרטט את דמותו מתוך האירועים האלה. כמובן, לא לחמתי במלחמת העצמאות, וכל מה שאני אומר זה מה שאני למדתי מהסיפורים של אבא שלי. ואני לא, אבא שלי תמיד אמר שלכל קרב יש סיפורים שונים ונרטיב שונה. אני כמובן מספר את עמדת התצפית שאני שמעתי מאבא שלי. האירוע הראשון שאני רוצה לדבר עליו, הוא נפילת ה-35, הלמד ה'. הלמד ה', כפי שכולם יודעים, חציים היו מפלוגה ח',
בין אם מהרזרבה ובין אם חיילים של סדירים של פלוגה אחר, החצי השני היה חיש, ואת הסיפור של הנתיב ושל הקרב, כולם מכירים, בוודאי אנשים שמסתובבים סביב בית ספר שדה כפר עציון, מכירים את הסיפור הזה היטב. פעמים רבות אמר לי, אבא, אני לא חשבתי שהמשימה הזאת יכולה להיכשל. אתה לא מבין, הוא אמר לי. היה להם כל כך הרבה נשק, והאנשים הכי טובים, 35 אנשים עם נשק שאין סיכוי בכלל. לא חשבתי לרגע שהמשימה הזאת יכולה להיכשל. ידענו שהם יכולים להתגלות, ידענו שהם יכולים אולי להתעכל, אבל למצב הזה לא היינו מוכנים, לא הייתי מוכן נפשית בכלל. אני חושב שמאותו רגע, כשה-35 נפלו, רעננה הופך להיות איש שונה לחלוטין. הערכת האויב שלו משתנה, הערכת היכולות של כוחותינו משתנה, והוא הופך להיות איש אחר מבחינה פיקודית וקרבית. האירוע השני שאני רוצה לדבר עליו, וכבר דיברו עליו פה קודם, זה כיבוש הקסטל. אני לא רוצה להרחיב על כל קרבות הקסטל, אפשר ללמוד אותם ולראות אותם. דבר אחד חזר, ואמר את זה גם עמוס, במאמר מוסגר. כל פעם שדיברנו על הקסטל, אבא שלי אמר לי, הדבר הכי חשוב שהיה בקסטל זה התכנון. עשיתי תכנון מדוקדק, כולל שולחן חול, כולל מודל, כולל תדריכים, כולל מקרים ותגובות, ובאמת כשיצאנו לביצוע, הביצוע התרחש בדיוק בהתאם לתוכנית. ומפה אני לומד, וגם אבא שלי אמר תמיד, שאין תחליף לתכנון המוקדם ולתכנון המדוקדק. אני חושב שזה השפיע עליו לאורך כל המלחמה, כקצין המבצעים, גם של הגדוד הרביעי וגם של חטיבת הראל, והוא ניסה ליישם את זה, וכמו שנהוג לומר, סוף מעשה במחשבה תחילה. האירוע הבא, השלישי שאני רוצה לדבר עליו, זה הקרב על סן סימון בקטמון. גם פה, אני מניח שחלק גדול מהאנשים כבר היו בסיורים ויודעים מאיפה פרצו ולאן הגיעו ומי אמר מה וכמה. אני רוצה לספר שני סיפורים קטנים. כשמאיר שלו כתב את הספר יונה ונער, הוא עשה תחקיר כמובן מדוקדק, הוא בא לאבא וישב איתו ודיבר איתו לסיפור. אני יודע שלא היו שם יוני דואר, אבל זה מתאים לי מבחינת הסיפור, ואבא שלי השיב לו, כל כך הרבה שקרים וצ'יזבטים נאמרו על הקרב הזה שיוני דואר הם כפי הנראה לא הדבר הכי גוזמתי או לא נכון שנאמר על הקרב הזה. אבל מהקרב הזה אני באמת רוצה להדגיש שני נושאים שהשפיעו לדעתי ומסרטטים נכון את דמותו כמפקד. אמר את זה גם עמוס, אבא שלי לא אהב בלשון המתה את המילה בכל מחיר. בכל מחיר, כשאומרים לך, אמר לי את זה הרבה פעמים, כשאומרים לך בכל מחיר, תמיד תשאל כמה. אל הקרב בקטמון, כפי שכולם יודעים, הגדוד הרביעי מגיע שחוק, עד אפר מהכישלון הצורב בנבי סמואל,
וכמו כן, הוא מכיר את הכיבוש והנסיגה בשואפת, וכיבוש ונסיגה בשייח' ג'ראח, של כוחות נוספים במסגרת מבצע איבוסי. אבא תמיד אמר, כי מה שהוביל את שיקוליו בקרב הזה, היה הצורך ההכרחי להשיג הצלחה בירושלים. הוא היה לו, מעבר לחשיבות האסטרטגית של המקום הזה, שכבר דיבר עליו נדב, על קטמון, אבא הבין שבלי הצלחה בירושלים, מצבה של ירושלים יהיה בחירה. ודרך אגב, בניגוד לקרבות אחרים, שבהם, כולל הקרב על נבי סמואל, שבהם יוסף לנתן פקודה, אם הוא הבין שהשחר עולה, או שיש סיכוי שלא להצליח בקרב, הוא נתן פקודת נסיגה, גם פה, בקרב בקטמון, יוסף לה מאפשר לכוח לסגת, אבל הוא משאיר את ההחלטה בידי רעננה. ואני, בנקודה הזאת, בעיניי מאוד חשובה. כשאבא שלי מקבל את ההחלטה, את האפשרות לסגת, הוא מבין שהוא נמצא בדילמה מאוד גדולה. בין הבכל מחיר לבין אי ההצלחה בירושלים, שהיא לדעתו בעיה מאוד גדולה. הוא מורה למפקדים להכין תוכנית נסיגה, הוא דרך אגב אמר לי תמיד, אני לא נתתי פקודה לאף אחד לפוצץ את את הפצועים שאינם יכולים לצאת, אבל הסיפורים מוכרים, ואז הוא עושה משהו מנהיגותי בעיניי מאוד מאוד חשוב. הוא נותן להם את הפקודה, והוא ניגש הצידה ומנמנם אולי 10 דקות. תחשבו מה חושבים המפקדים והחיילים, שהם רואים את המפקד רגוע, קר רוח, נותן פקודה, תכנון, והולך לנמנם כמה דקות, זה לא היה יותר מ5-10 דקות, וכפי שכולם מכירים, תוצאות הקרב ידועות, ואני לא רוצה לחזור עליהן. האירוע הרביעי הוא פריצת דרך בורמה. גם על העניין הזה כבר דיבר עמוס, ואינני רוצה להכביר מילים על החשיבות של העניין הזה. מהקרב הזה אני לומד על אבא שני דברים. אחד, או 3 דברים יותר נכון, אחד זה הסיירות שדיברתי עליה בתחילת דבריי. יכולת הסיירות וההיכרות האינטימית שהייתה גם לעמוס וגם לאבא עם השטח, אפשרה להם להבין שאומנם הקרב על לטרון לא צלח, אבל הפינה הדרומית בצוסין ובג'יז כבושות, ויש מעקף לדרך. אל זה אני מכניס את המחשבה מחוץ לקופסה. אבא תמיד אמר, אני רציתי לנצח, לא רציתי להילחם. והיכולת למצוא את הדרך העוקפת, או כפי שעמוס ציין, החשיבה מחוץ לקופסה, מאפשרת לו למצוא את הנתיב הרחוב. והדבר השלישי שאני לומד מדרך בורמה, דרך בורמה הפכה למיתוס אחרי מלחמת העצמאות, או תוך כדי מלחמת העצמאות, והיא למיתוסים ולהצלחות תמיד יש הרבה אבות. אבא שלי אף פעם לא חשב שהוא היחיד שהצליח למצוא את הפתרון. הוא אמר,
לאורך כל השנים. לדרך בורמה יש שותפים, או לפריצה דרך בורמה, יש שותפים רבים. לאלה שהלכו ברגל, בעיקר הפלוגה ששלח עמוס חורב, את הפלוגה של שילוח מחולדה לקריית ענבים, שני לילות לפני שרעננה יורד עם הג'יפ, כאשר כל חייל נושא פצצת מרגמה. כמובן גם אריה טפר שיורד מקריית ענבים. ואל זה מצרפים את התנועה של הג'יפ. אבא אמר, אני חיפשתי דרך, לקחתי נהג, את אברהם מעין חרוד, שהיה קצין התחבורה של החטיבה. לולי הנהיגה שלו, לא היינו מגיעים לשום מקום, היו שם עוד, הצטרפו, אני לא יודע למה, 8-9 אנשים, בחלק מהמקומות הרמנו את הג'יפ מעל האבנים, אבל אל דרך בורמה צריך לזכור, הוא ירד וחזר ללחם. בהמשך גברוש ועמוס העבירו שם שיירות של ג'יפים, לויצה העביר שם שיירות של ג'יפים, היו שם חטיבה 7, פלסים, סטטים, אזרחים חוצבים מירושלים שחצרו את הדרך, וכשהדרך כבר נהייתה, אזרחים, אנשי השוק הסיטונאי בתל אביב, וסבלים מהשוק הסיטונאי בירושלים, כך שדרך בורמה הייתה שייכת לכולם, ואני חושב שהצניעות שדיבר עליה עמיחי בתחילת דבריו, מאפיינת אותו, אני יכול לאפיין אותו בזה שהוא לא חיפש רק את ההצלחה שלו. האירוע האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה מבצע אל ההר, שכבר נידון רבות בכפר עציון, ואפשר לראות כנסים והרצאות. החטיבה מגיעה עד אזור הכפר חוסן, והיא מבינה ששום דבר לא מעכב אותה. היא כמתחווי קשת מצומת הגוש, ואז פונים ימינה וכובשים מחדש את היישובים של כפר עציון שנכבשו מספר שבועות לפני זה, ואולי אף פונים דרומה או מזרחה, וכובשים את ירושלים מדרום או מבודדים אותה ממזרח. ואז הם מקבלים פקודה לעצור בקו של צור הדסה היום, פחות או יותר. יוספלה תופס את הקריזה, סליחה על הביטוי, לוקח את הג'יפ, אומר לרעננה, הכל אני אומר מה שאבא שלי סיפר, אתה תישאר פה, תפקד על כוחות החטיבה, אני נוסע לתל אביב לריב עם המטה הכללי. אבא שלי אומר שזאת הייתה, אלה היו השעות הכי קשות, שהוא יודע שהוא נמצא באזור דמדומים של הפקודות של המטה הכללי, והפלמ"ח, היו לו הרבה חילוקי דעות, במיוחד לחטיבת הראל, אבל הפלמ"ח גם עם המטה הכללי, אבל ההחלטה להישאר ממושמע בעיניי מלמדת משהו גם על אבא וגם על הפלמ"ח בכלל. ואז יורדים לנגב, המבצעים בנגב, ונגמרת מלחמת העצמאות. חטיבת הראל, כמו שלושת חטיבות הפלמ"ח האחרות, בתהליך של פירוק והפיכה לחטיבת מילואים, יוסף למפקד חטיבת הראל מחליט בעצם להשתחרר, אבל הוא מבקש מרבין שהוא ממלא מקום מפקד חזית הדרום, אליה שייכת חטיבת הראל 10 כבר של צה"ל, לצאת לחופשה ארוכה, והוא ממליץ למנות את אליהו סלע שטיינפלד, אליהו שטיינפלד, כמחליפו. רבין
ממלא מקום פיקוד, אלוף פיקוד חזית הדרום, מצטרף להחלטה, מעביר את הבקשה לרמטכ"ל, לדורי, יש בארכיון צה"ל מסמך שנמצא גם ברשותי, שדורי חתום עליו, מבקש להוציא מינוי לרעננה למפקד חטיבה 10, ואז, כפי שכולם יודעים, הפלמ"ח מנסה או צועד בתל אביב, בן גוריון מורה לכל הקצינים בקבע הבכירים שלא להשתתף במצעד, הם כמובן, כפי שכולם יודעים, צועדים, והם נכנסים אחד אחד, רבין ראשון, אחריו שאר המפקדים, נכנסים למשפט אצל דורי, כולם מקבלים נזיפה, את רעננה הוא שואל, האם הכרת את הפקודה? הוא אומר לו, הכרתי, איך יכול להיות? ורעננה משיב לו שהוא הכיר את הפקודה, הוא לא התכוון, הוא לא חושב שהייתה פקודה נכונה, הוא לא התכוון למלא אותה, הוא הכין את המצעד הזה, ובעיניו הפלמ"ח וצה"ל זה אותו דבר. דורי עונה לו, זה הכל מופיע בכתובים, בפרוטוקולים, צר לי לשמוע את תשובתך ואני נאלץ לנזוף בך, ואבקש משר הביטחון לשלול את דרגותיך ולהדיח אותך מצה"ל, ואכן רענן המודח מצה"ל, לא יודע אם שללו לו את הדרגות או לא, אבל עד אחרי מבצע קדש הוא איננו עושה גם מילואים. בהמשך, כשלסקוב מגיע, הוא חוזר לעשות מילואים כמגד בחטיבת חיר עד כמעט מלחמת יום כיפור. רעננה עוזב את הצבא, והוא מחפש קיבוץ צעיר, חדש, אבל שאנשים בו הם לא ילדים. הוא מכיר את החברים מבית הערבה, והוא מצטרף לקיבוץ קברי, שמה הוא מוצא את אמא שלי, את נומי גרבר, דרך אגב, הילדה הראשונה שנולדה בנהלל, מתחתן איתה, נולדים להם שלושה ילדים, אני הבכור, אחותי דיטי ואחותי יעל, שאני עושה פה בזום, לא רואים אם מי שומע או לא, והוא מעביר את כל חייו מ-1950 בערך, בקיבוץ קברי עד יום מותו. הוא היה מעורב בכל התפקידים הביצועיים של הקיבוץ, גם היה מרכז משק, גם היה גזבר, גם היה מנהל המפעל, אבל את עיקר חייו הוא מעביר בניהול פרויקטים של בנייה, בין כמנהל הבנייה בקיבוץ, ובין כמנהל מפעל הבנייה של הקיבוץ המאוחד, ובין בפרויקטים בשנים הנוספות גם באפריקה, ועד יומו האחרון, כמעט חצי שנה לפני שהוא נפטר, הוא עוד ניהל פרויקט ענק להקמת מפעל בפארק בר לב שבגליל המערבי. אבא תמיד הסתכל קדימה, הוא היה מוקף חברים צעירים ממנו בשנים רבות, אף פעם הוא לא התרפק על העבר, תמיד הוא חשב שההווה טוב יותר מהעבר, הוא היה אופטימיסט בלתי נראה. כאמור, הוא הלך לעולמו בביתו בקיבוץ קברי בדיוק לפני 3 שנים, בסביבה טובה, ואני מקווה שזכרו יהיה ברוך, ואני מודה שוב פעם לכם, לבית ספר שדה, לעמיחי ליפשיץ, שניהל את הפרויקט הזה, לעמיחי נועה, שמנהלת בית ספר שדה, ואני בטוח שאנחנו עוד נמשיך להיות בקשר. תודה רבה. טוב, חברים, תודה רבה לכולם, ותודה לכל הדוברים כמובן.